שלום לכם, אנחנו בערוץ 20, 6:30 בערב, כמו תמיד משאל עם, כי אנחנו עם העם, עם כל העם, בקוף וגם עם כל העם מכחף, כי אנחנו לא רוצים סוקרים שיזכרו ויבדקו ויפרשנו לנו את מה שאנחנו יכולים לקבל ישירות מן העם. וזהו כל העם כאן ב6:30 כל יום, והפעם ממשלת ישראל, אתם יודעים, יש לא מעט הצעות לפיזור הכנסת. אולי די, זה לא הולך. אולי צריך לפזר את הכנסת ולכת עם האופוזיציה ולהגיד די, אחדות זה נחמד אבל זה לא עובד. ואולי עדיין צריך להתעקש בשל המצב, בשל הקורונה, לא לוותר ולהחזיק חזק ולהישאר ביחד ממשלת אחדות שהייתה, היא תהיה ותמשיך קדימה. כן בחירות, לא בחירות, כן פיזור, לא פיזור הכנסת. מה אנחנו יודעים? בואו נשאל את העם בירושלים מה דעתו. משאל עם, מתחילים. וואי, סוף סוף רואים אותך. מה העניינים? אני עוקבת אחריך בתוכנית, ואני כולי, ואשתך יפה, יפה. אשתי יפה, נכון? כן. כן. אני לא יודע מה היא עושה עם מכוער כמוני, אבל תדעי לך, זה בסדר. כן. אנחנו מסתדרים ביחד. תקשיבי רגע, אמיתי, יש הצעות כל הזמן לפיזור הכנסת, רוצים לפזר את הכנסת להתחיל לרצת לבחירות. אוקיי. יודעים את זה. והשאלה אם העם רוצה בחירות או לא רוצה, את למשל, איך קוראים מה שמך? מיכל. מיכל מה? יפתחי. מה את עושה בחיים? יפתחי שרבי. אני כרגע מובטלת. אבל בזמנו? עבדתי בגן ילדים. יפה. ואת, את, גברת שרבי הצדיקה, רוצה בחירות או לא רוצה בחירות? האמת, אני בדילמה. דברית. אני לא יודעת, שתפי אני אותי, לא... שתפי אותי, שתפי אותי. אני לא יודעת לאן זה יוביל. זה יכול, להיות שנפספס את הליכוד. ויכול להיות שיהיה מנהיג אחר. אז זה הימור. אז להישאר כך לדעתי. להישאר כך רגע. אבל תשמעי, זה כמו זוג שרוצים להתגרש. ובמלחמה. לא, רואים כל כך, גירושים זה לא טוב, הילדים סובלים. מצד שני, העסק לא עובד. זה, אפשר להחזיק יום, יומיים, שהילדים יגדלו, אבל בינתיים, נכון. בינתיים הבית לא מתפקד. ואומרים, חבר'ה, יש מקרים שצריך גם להגיד שלום, אין מה לעשות, זה לא עובד. החיבור לא עובד. במצב, נכון להיום, נכון להיום, במצב והמתח וכל הבלגן, עדיף שלו. לפרק. לפרק. כל אחד ילך לדרך שלו, אולי תקום ממשלה יותר רגיונית. העם, נראה בדיוק את מי העם רוצה. אבל יש קורונה, אין כסף גם ככה, מה, העם צריך עכשיו בחירות, עוד פעם סינה, עוד פעם פוסטרים. אבל במצב שכיום זה נראה לך הגיוני, מלחמה, לא פותרים שום בעיה. לא פותרים, אה? לא פותרים, רק מלחמות. אז את בעד בחירות? כן, שיהיה. כל הקושי והסיכון, את בעד בחירות? כן. כן? כן. אין ברירה, זאת אומרת, הגענו למצב שכבר אין ברירה. אין ברירה. כי העם נורא רצה אחדות בהתחלה לפני כמה שבועות. וזה לא הולך. זה לא עובד, אה? זה שידוך לא... טוב, לפעמים גם שידוכים לא הולכים. עושים חיבור בין איש ואישה, זה לא עובד תמיד. השידוך בכלל, לא, זה לא זה. עשה בחירות, עם כל הכאב. כן. טוב, גברת שעברי אומרת, בחירות זה בחירות. תודה, תודה. מי זה, החברות שלה? בואי שבי איתנו, צדיקה. מה שמך? שמי יונה. יונה, כן. חורי, יונה חורי, יונה חורי. שבי פה יונה, שבי פה, זה לא יקרה. מה? אני אדבר איתך, רוצה, מה את עושה בחיים, יונה? מה אני עושה? אני פנסיונרית, מה? מה עשית בעבר? סייעת בגן ילדים. אוקיי, יונה, תשמעי, זה לא סוד שיש הצעות לפיזור הכנסת ורוצים כנראה ללכת לבחירות. לא בטוח עוד, אבל כנראה זה מריח שזה הולך לשם. כן. ואני רוצה לשאול את העם שחי בירושלים, או בכלל, כל העם, מה דעתו? הוא בעד בחירות או שרוצה שיהיה אחדות לאומית וינסו לא לפרק את הממשלה? מי, בעד מי, מי? את בעד בחירות? שיהיה עכשיו בחירות, יצאו בחירות? אני לא בעד, אבל... אין ברירה. שום דבר לא זז. הכל תקוע, מה? תקוע? הם עסוקים כל אחד בכיוון שלו. אז עם כל הכאב של הבחירות ועם כל ההוצאה הכספית והקורונה, אין ברירה, את אומרת, וצריך לצאת לבחירות. אני לא בעד בחירות. באופן כללי את לא בעד. אבל באופן כללי, כן, באופן כללי אני לא בעד בחירות. אבל היום, היום, בזמן הזה של הקורונה, עם הכישלון כנראה של ה... העסק לא עובד, החיבור לזה לא עובד. לא עובד שום דבר, לא. אז מה צריך לעשות? הולכים לבחירות. אין ברירה, אה? אין ברירה. אבל זה הוצאה כספית, גילו לך אנשים, עכשיו קורונה, אנשים חולים, מתים, תצאי לבחירות, זה זמן לבחירות. אבל מצד שני גם כלום לא עושים שם, מה הם עושים שם? כל אחד מתנקח בשני, מה? כל אחד בעמדה שלו, בכלל ממה. החיבור לא עובד. היא לא עובד בכלל. איזה חיבור זה? זה חיבור בכלל. גם חברה שלך אמרה שצריך בחירות. אבל היא אמרה... היא אחותי. אחותך אמרה שהיא גם רוצה, אבל היא פחדה. עכשיו, מה יקרה אבל אחרי זה? אם חס ושלום הליכוד לא יעלה עוד פעם, מה יקרה? א', הליכוד יכול לעלות עם ראש ממשלה, עם מועמד אחר. כן. הוא יכול לעלות. ואם לא יהיה אחר?
אם לא יהיה אחר, יש את הציבור. מה שהציבור רוצה. מי שרוצה? טוב לו, כן. יהיה לו את האופציה לבחור. לא צריך להפגין. דמוקרטיה. לכו לעזר, בדיוק, תצביעו בידיים. יש בקלפי, שילכו. מי שמעם טוב לו, שיבחר בו. מי שלא טוב לו, שלא יבחר בו. אבל בחירות צריך ללכת, אין ברירה. אין ברירה. במצב הנוכחי אין ברירה. לפזר את הכנסת. תראה, זה קשה. הכל קשה. גם להתגרש זה קשה גם, אבל אין ברירה, מתגרשים. זוגות מתגרשים. נכון, זה שידוך בכלל לא היה מלכתחילה. שידוך לא היה טוב, המשדך לא היה טוב. כן. לא חיבר בין... כל הזמן הם בריבים, מה? איזה שידוך זה? שידוך לא טוב. טוב, יונה, את גדולה מהחיים, אוהב אותך. תודה. כל הכבוד. אחרי יונה שעברה, הגענו לליאור הצדיק. ליאור, מה שלך, בן כמה אתה? אתה צעיר? אני בן 17. וואי. עוד מעט אתה מצביע, אוטוטו, אה? נכון. בגיל 18 כבר אפשר להצביע בקלפי. כן. מה אתה עושה? אתה תלמיד? כן. י"ב? כן. י"ב זה כבר אוטוטו צבא. נכון. מילה קטנה. אתה יודע שכנראה שאולי יפזרו את הכנסת, יש הצעה של האופוזיציה. ואולי נלך לבחירות. לא בטוח, אבל זה עושה רושם שכנראה אנחנו צועדים לשם. אתה בעד בחירות בתקופה הזו? לא יודע, תלוי. תשאל את אמא. לא יודע, האמת שלא לא נראה לי כל כך מעניין אותנו. למה? אם יהיו בחירות, זה לא יעניין אתכם? לפחות אותי לא יעניין. למה? לא יודע, אין איזושהי סיבה. זה לא אכפת לך, אם יהיו בחירות, לא בחירות לך, זה לא אכפת. נו. מבחינתי הכי חשוב כרגע שהמצב יסתיים, הקורונה. כן, אבל יש קורונה והממשלה לא מתפקדת, אולי זה דווקא טוב שימצאו אולי בחירות, התחילו את הכל מההתחלה, כי החיבור הזה של כחול לבן והליכוד לא, אולי עובד ביחד טוב. יכול להיות. אז אתה בעד זה אולי. יכול להיות, כן. למרות שאני לא מבין בפוליטיקה. מצד שיגלו לך אנשים, שמע, זה זמן להוציא כסף על הבחירות, קורונה, בעיות, שיחזיקו ויתמודדו ביחד, שזה עשינו אחדות. לא יודע, לדעתי האנשים למעלה הם אלה ששם בשביל לעשות את ההחלטות. אתה סומך עליהם. כן. אבל אם זה בהין שלך, בעלב, אתה אומר, יאללה, שיצאו לבחירות, שיחפשו, נצא לתקופה חדשה, אולי להרכב חדש. אפשר, אבל... יכול להיות, כן. טוב, צדיק, אני איתך, ואנחנו רשמנו את זה שאתה בעד, ואנחנו נוסיף אותך לסקר שלנו. תודה רבה לך, כל הכבוד. נחמן, הצדיק. היי, מה נשמע? אז לא חי, תגיד, תחזיק, תורג. ועכשיו מליאור עברנו לנחמן. נחמן, אנחנו לקראת שמועות של פיזור הכנסת, וכנראה שאולי הולכים לבחירות, נחמן. כן. וזה מריח ככה. עכשיו אני שואל אותך, נחמן, אתה בעד בחירות, או שאתה בא שצריך להתאמץ, להחזיק חזק ולא לפזר את הכנסת? אחדות זה אחדות, ואתה יודע, בכל זאת, זה לא זמן. מה? בעד בחירות. תסביר מדוע, נמק וכיצד. כי האחדות הזאת זה לא ממש אחדות, כל שנייה זה מתפרק פה, הקשרים האלה, וכל שנייה יש... החיבור לא טוב. כן, וזה באמת... השיתוך לא טוב. כן, ועדיף שכן יהיה פה כנסת של... לא של אחדות, אלא של פלג אחד, או של שמאל, או של ימין, אבל שמשהו אחד, דבר ראשון. דבר שני, כבר, אני חושב שכבר צריך להחליף את נתניהו, לא, אני לא אוכל זה נגדו בכלל, וגם מתיקים אפילו יכול להיות שזה תפורים, אבל מה שכן, בגלל שזה כזה בלגן מנתניהו, עדיף נראה לי שכן יהיה... מי למשל? או, מי? בוא נגיד, נפתלי בנט. יש לך איזה רעיון של מישהו? נפתלי בנט זה רעיון מאוד טוב, כי זה אוקיי. ימני וזה טוב שיהיה ימני לעם ישראל. אוקיי, מצד אוקיי. שני, כבר לא יהיו ככה בלגנים עם כל אלה שרוצים להוריד אותו, כי לבנט אין כל כך הרבה סונים. הבנתי, אז אתה אומר, קודם כל, אתה בעד בחירות, בעד כי זה בחירות. לא עובד. כן. וגם אם זה יהיה ב... עדיף שלא יהיה נתניהו. כאילו, אני רוצה מאוד ימני גמני, אבל לא... נתניהו כזה בעייתי בשביל הציבור, אנשים, ככה בין אנשים לא רוצים אותו, ויש ככה בלגן בגלל זה, עדיף שלא יהיו. אבל שורה התחלות, כן בחירות, למרות המצב, כי יהיו לך, שמע, קורונה, בעיה כלכלית עכשיו, אתה מוציא 2 מיליארד שקל על מה? כי בלי בחירות הרי רעיון שלא עוזר כלום, כאילו, לא התקדם בו משהו, המצב פה מאוד קשה. החיבור לא טוב. כאילו, אני לא רואה שמה שיש כנסת זה מה שעוזר. מה, יש שם קצר רוחני ביניהם, אה? אולי. מה איתך, מה, אתה לומד תורה? למד, כן, מה לומדים עכשיו? אנחנו לומדים ללכות ברכות הפירות. מה? ללכות ברכות הפירות. אז מה, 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 מברכים על פרי, מה יש ללמוד? אתה לוקח פרי, מברך עליו. יש מלא מלא מה ללמוד, כי דבר ראשון, דבר שיש מלא סוגים שלא כך יודעים מה זה ומה זה. כאילו, יש כל מיני סוגים שלא ברור אם זה אדמה או עץ, או... פה הבעיה. עכשיו מה שאנחנו בדיוק לומדים זה קדימה בברכות. מה? דיני קדימה. שזה מאוד מאוד מסובך. קודם מברך על הריח או קודם על הטעם? כן, ויש גם פרי העץ או פרי אדמה. לא כתוב בגמרא על בחירות משהו, שיהיה בחירות? לא. לא כתוב? אולי יש מקובלים כאלה שיכולים לראות כל מיני דברים בתוך הגמרא. אתה לא ראית. לא. נחמן, אתה צדיק, כל הכבוד, זה יפה מאוד, תודה רבה לך. אחלה. ומנחמן, מנחמן עברנו לריקי פורת. שלום ריקי, מה שלומך? היי, ברוך השם. אנחנו במשאל העם, רוצים לדעת מה העם חושב.
אוקיי. אנחנו פה בעניין של, יש הצעות לפיזור הכנסת, רוצים לפרק את הממשלה. אוקיי. לא עובד, אומרים שהחיבור לא עובד. אומרים שרוצים לעשות בחירות כנראה, נלך כנראה לבחירות. פעם רביעית? כנראה, זה מפתיע, זה מטורף, זה קורונה, זה תקופה לא טובה, אבל אומרים שהעסק, החיבור שם בין אמא ואבא לא, לא מסתדרים. לפעמים אין מה לעשות, צריך להתגרש גם כשזה לא נוח ולא נעים. מה אומרת ריקי? מה אני אומרת? אני לא כל כך מבינה בפוליטיקה. אבל אמרת, פעם רביעית זה הדליק אותך. זה, כן, זה נשמע לי מטורף. אני בכלל, לא יודעת אם בכלל יש פתרון כלשהו, המצב מזעזע. לא יודעת, האמת... אבל המצב העולמי גם מזעזע, וצריך פה ממשלה שמתפקדת. ואם היא זאת לא מתפקדת, צריך להחליף אותה. כן, אבל השאלה היא במי? יש לך במי? יש בחירות, בבחירות נראה, יש בחירות, החליטו העם, החליט. כן, האמת, אני חושבת קצת שאין משהו טוב, אבל יש באמת את מה שיותר טוב, אבל כן, יש משהו, לא יודעת, האמת, אני לא יודעת. במצד שני, את אמרת לי בהתחלה, מה, פעם רביעית, הרי זה טירוף, איזה כסף. זה נשמע טירוף, זה מלא בתקופה, כסף, בדיוק. בתקופה של קורונה. כל העם פה, ממש מצב כלכלי מזעזע. אז אולי צריך להשתדר ביחד ולא לפרק את הבית כל כך מהר ולעשות איזה טיפול זוגי? אם יש אופציה כזאת, זה הכי טוב, יש כזאת. אז מה את רוצה? אני רוצה, אני חושבת שבחירות עוד פעם זה דבר מזעזע, כי כמו שאמרת, אנחנו במצב הכלכלי ממש ממש גרוע. לא טוב. ואם עכשיו כאילו יהיה בחירות ועוד הוצאות וכסף, אנחנו נהיה עוד יותר גרוע. וזהו, באמת נראה לי צריך לנסות לעבוד על המצב. אולי כן להזיז קצת תפקידים פה, קצת שם, אבל... אבל לעשות, נשמור על האיחוד ולנסות לפרוק, כן, כי חבל לעשות, לשגע את העם. כן, אין מה לעשות, אי אפשר. מאיפה ימציאו את הכסף גם לבחירות? זה הכל על חשבוננו, הכל נופל עלינו. לא, אבל גם שגע את העם עכשיו עוד פעם, ומחלוקות וזה, כן. והמפלגות. ולגענים, וזה... כן. אולי אפשר להסתדר עם מה שיש. אם אפשר, הכי טוב. אז את מעדיפה ככה, בעד בחיר... כן. לא בעד בחירות, את בעד הממשלה. כן. ריקי, מה את עושה בחיים? אני לומדת. מה לומדת? אני באמצע בגרויות, אני קטנה. את לא נראית קטנה, את כבר קטנה גדולה. יפה מאוד. טוב, אז מאחל לך אושר ואושר, ריקי. תודה רבה לך, אבל אני ממש מעריכה אותך. אנחנו מעריכים אותך בחזרה. ואנחנו עכשיו רוצים לחזור את העניין לפרסומות, אנחנו נמשיך, נעשה פה סיבוב, ניקח פה עוד הרבה שאלות, נעשה פה עוד הרבה משאל עם, מה שקרה. נשאל אדם אדם, אישה אישה, גבר גבר, גברת גברת, וניקח פה שקלול של כל ירושלים, תחנה מרכזית, ונעשה לכם בסוף תשובה סופית, משוקללת. מה ירושלים חושבים? הם בעד בחירות או נגד בחירות? חוזרים, שאלות, שקלול, בסוף גם תשובה סופית, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן ערוץ 20 משאל עם, היום אנחנו רוצים לדעת אם העם בעד בחירות או נגד בחירות. מה הם חושבים? לפזר את הכנסת עם הפוזיציה, עם הקואליציה? אולי זה לא הזמן לבחירות, מצד שני זה לא עובד. אני פה עם אלדד הזמר הצדיק, שעברתי פה במקרה בירושלים. אני רוצה לשמוע מה דעתו, מה אתה אומר? בחירות? אבל למה זה חשוב לכם לדעת את זה? אני אגיד לך למה, כי אנחנו בתקופה, הוא גם ישיר, הוא גם ישיר, הוא גם ישיר. אני שר לכולם, קודם כל אני רוצה להגיד שלום לכולם, אני שר לכולם. אני יודע, אתה שר מאפה גם. לחילונים, לדתיים, לחרדים. לשמאל, לימין, לכולם. כן, לכולם. לגנץ, לביבי, לכולם. אני אוהב את הממשלה כמו שהיא עכשיו. יופי, אז למה צריך בחירות? מי אמר שצריך? זה לא אני אמר. יש ריחות, שאני אגיד לך מה קרה, שכבר אומרים שזה לא, החיבור, הזוגיות לא עובדת ביניהם. בוא נפרק את זה, זה לא מסתדר. אני אגיד לך את האמת, אני התגרשתי. בדיעבד, עדיף להישאר גם שזה לא כל כך מסתדר, כי יוצא מזה הרבה דברים טובים. אתה אומר שהיית צריך להישאר, לא למהר לפרק. כן. לא למהר לפרק. כרגע יש קורונה, מה הסיפור? זה לא הזמן. כן. יש הוצאות כספיות. זה זמן שאנשים מתים חס ושלום, ולכן... שלום, לא מתים, רק יחיו. צריך לדאוג, להגיד, הלשון מושכת שפע, אז להיזהר, להגיד דברים טובים. הכל נפלא וטוב, אבל אנחנו שואלים אותך אם אתה אומר, זה לא זמן לבחירות, זה זמן לאחדות, ולנסות להסתדר, למרות הקושי. זה זמן לאחדות, כי אני חושב שאם יהיה בחירות, אז בנימין נתניהו יגיד שלום. אתה לא רוצה. אני רוצה שיהיה הכי טוב. כרגע לא נראה לי שיש מחליף, אבל... בחירות זה לא נראה לי שיהיה טוב. ייצור ביחד, להתגבר עליו, כמו שזוגיות לא עובדת, לא לרוץ לשאר לרבנות. כן. לנסות כן. לפתור את המשברים. כן. להגיד להם את זה, לשם, אלה שחילים למעלה. הנה, אתה התגרשת, אתה מצטער. כן, אני גם צריך להתחתן בקרוב, בסדר. הנה, בבקשה, מה אתה רוצה, איזה בחר? אנחנו פה בערוץ 20 עושים שידוכים. מה אתה צריך? תגיד לי, אנחנו נגיד לך. אתה צריך את הקלה. אתה צריך קלה? איזה קלה אתה רוצה? תגיד לי, תתאר לי אותה. נו, מה, בחייך. שיהיה צעירה.
שומרת דת, שומרת מצוות ומעשים טובים. לב טוב, לב טוב, לב טוב, כולל הכל. יש לך ילדים? במסכת שם, במסכת אבות. כל אחד אמר מה המידה הכי טובה, אחד אמר לב טוב. אז אמר להם רבי אלעזר בן ערך, רואה אני את דבריו משלכם, לב טוב עולה על גביהן. אם יש לב טוב, אז יש הכל. אחד אמר שכן טוב. כן, שכן טוב זה גם טוב, אבל אם יש לב טוב לבן אדם, זה הכי טוב. הוא הכל, הוא שכן טוב, הוא הכל. אני איתך בזה, תגיד לי רגע. יש לך לב טוב. ברוך השם. מקווה, בוא נקווה, לאשתי יש לב טוב. תגיד לי, אתה יכול לנגן לי איזה משהו קטן? שנייה, דקה, דקה. תן לי משהו. אבל משהו ככה, הפוליטיק הזה, על ביבי או משהו, לא? לא, לא, אז אם אתה לא רוצה, לא חייב. דקה, דקה. פוליטי, בוא נעשה... מהר, כן, בוא נעשה בן אדם, עלה למעלה, עלה. קדימה, בוא ביחד, מהר, כי יש לי פה עוד הרבה אנשים שאולות, זה משאל עם, אני לא רוצה לפסס את המשאל עם. אתה אמרת שאתה רואה בעד... יש לך ילדים? כן, יש לי ילדים, ברוך השם. אוקיי, אז האישה החדשה צריכה לבוא גם ילדים. לא חייבת. טוב, בסדר, יש ילדים, בסדר. אני מקבל את מי שבא. יאללה, גם אני, קדימה. מי שבא, שיר קטן, בן אדם, בבקשה. ביחד. בן אדם, נדליק את שלוש ארבע ו... בן אדם, עלה למעלה, עלה למעלה, בן אדם, עלה למעלה. בן אדם, עלה למעלה, עלה למעלה, בן אדם, עלה למעלה. אלדד הצדיק! יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, אל תכחש בהם. טוב, אז אלדד, אלדד אומר, לא בחירות. הוא אומר, חבר'ה, אני לא רוצה בחירות, זה לא זמן להסתדר ביחד, למצוא את הדרכים, להישאר ביחד, לא לרוץ ישר לגץ. אין מה לעשות, קדימה, קדימה הלאה. מה שלומך, אתה בעד בחירות, יקירי? מה שמך? אני שמי גדעון. אתה בעד שיצאו לבחירות עכשיו? עכשיו בחירות? לא, אני בעד שימשיכו כמו שעכשיו. כן, לא ישר גט. כן, כן. אבל זה לא עובד, העסק לא עובד שם. העסק עובד, אבל הוא לא עבד גם קודם. אז אתה אומר, להשתדל על הכל. כן, זה להמשיך, להמשיך איזה, מה הבחירות באמת יעשו שינוי, זאת השאלה. לא יהיה הרבה שינוי. כן, לא יהיה, לא מאמין שיהיה הרבה שינוי. טוב, אז ישארו ביחד. סליחה גבירתי, שאלה קטנה, את בעד בחירות או נגד בחירות? כן, בעד בחירות, אבל רציתי לגמרי. שמך, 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 שמך. לא, לא, לא. אתם שמך, אני לא יכול לדבר איתך, אני יודע מה קוראים לך. לא, לא, אין צורך. רציתי להגיד לגבי הזמר הזה שהוא משמח אלוקים ואדם, ובחירות זה דבר טוב, למה לא? רק שמך, רק שמך. איקס, איקס בעד בחירות. איקס בעד בחירות. את בעד בחירות או נגד בחירות? בעד, בעד. בעד? אנחנו קוראים לך רק שם, רק שם. עינב. איך? עינב. עינב, למה את בעד בח אבל אסור לי שירענו אותי בטח. טוב, אז עינב, אסור שירענו את עינב, אבל היא אמרה שהיא בעד בחירות. אבל אל תגיד שזה עינב, כי לא אסור. מה שמך? קוראים לי יצחק. יצחק זה... בעד או נגד? אני... לפזר את הכנסת? כי זה לא עובד או להתעקש? נשאר ביחד. אין לי דעה בעניין. אין אדם שלא יודע. בהינשה הפנימי שלך. מה בא לך? אני לא יודע. עד כדי כך? אתה נמנע? אתה נמנע? אז אתה בעד בחירות או נגד בחירות? אני כאילו... תגיד רק כן או לא. לא יודע. זה לא תשובה. מה? כל הכבוד לך, עודד. חזקת ו... צדיק גדול אתה. אתה כל פעם מתחזק ממך, כל פעם. אתה מחזק אותי עכשיו, שלום. אמן, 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 אמן. הוא לא בעד ולא נגד. סלח לי, אתה בעד בחירות או נגד בחירות? בחירות פה במדינה? הם העיתונאים יכולים לממן את האקשן הזה? הולך. מה שמך? הולך עם אקשן בלי בחירות, אז בסדר. מה אתה רוצה? אם העיתונאים יממנו את זה? אם לא? אם לא, תארגנו אקשן אחר. הבנתי. צודק, מה אנחנו צריכים את האקשן הזה? נחמן, בן פייגה, בן אדם, מה? צריכים לבחור בתורת השם ובמשה עבדו. זה אין ספק בכלל, אבל הבחירות הפוליטיות... ויהיה עוד פעם בחירות ועוד פעם ואין מה יצא? קיצור הוא נגד בחירות. נחמן נגד. ברור שהוא מה, זה חבל על הכסף. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אבל זה לא עובד ביניהם. אז מה לעשות? צריך אחדות בעם, אחדות. כן, טוב, אז הוא לא בעד בחירות, הוא נגד בחירות. אמר, אני איתי, אתה יודע, הוא נגד, הוא נגד. גם אתה קצת נגד, יפה. כן. סליחה, גבירתי, את בעד בחירות או נגד בחירות? בעד, נראה לי. איך, מה שמך? חן. ולמה את בעד בחירות, חן? כי כל
כל בן אדם צריך להביא את הדעה שלו. לא, אבל בחירות עכשיו בפוליטיקה, רוצים לפזר את הכנסת. זאת אומרת, אני לא מבינה בפוליטיקה. עכשיו יש הבחירות, שלטים, ביבי, גנץ, עוד פעם, בא לך על זה? כן, יום חופש. יום חופש, לא חשבתי. אני בעד בחירות, כי יש לי יום חופש. אבל... לא, אולי זה טוב, כי העסק לא עובד ביניהם כל כך, בין החברים. לא חשבתי על זה, לא יצא לי לחשוב. בוא נחשוב. מה אני... לא הבנתי. לא, בוא נחשוב. בחירות זה טוב עכשיו? יש אנשים שיגידו כן, ויש אנשים שיגידו לא. מה את תגידי, אבל מה את? מה אכפת לי אנשים? כל העולם כרגע זה את. אני בעד בחירות. כל הכבוד, נרשמנו, תרשום בעד בחירות. וחברתך חיילת הצדיקה, את בעד בחירות, איך קוראים לך? בר. בר, אני יושב עכשיו על הבר ושואל אותך שאלה. את בעד בחירות או נגד בחירות? בעד. נמקי, הסבירי וכיצד? אתה מתקיל אותי. עשו חיילים? טוב, היא חיילת, אסור לדבר עם חיילות. אני יותר לא מדבר עם חיילות, אוקיי. מה שלומך, יקירי? שאלה קטנה. אתה בעד בחירות או נגד בחירות? תראה, בעיקרון עדיף למדינה שיהיה בחירות, אבל יש סכנה שבנט ילך ויתפרק, ילך עם לפיד ויתפרק ממשלת הימין, אז לכן... אז שורה תחתונה, אתה בעד או נגד? הייתי שמח שיהיה, אבל אני מפחד. אתה חושב שיהיה, אבל אתה מפחד. שמע, כל החיים מפחידים, אין מה לעשות, צריך לדעת סיכונים בחיים. אבל הבחירות עכשיו, עם כל ההוצאות, קורונה וזה, זה מתאים? איך שהמדינה מתפקדת עכשיו זה עולה יותר. 36 שרים, כל ה... איך שהמדינה מתפקדת, זה כל המיליארדים שהולכים עכשיו בקורונה. העסק לא עובד שם. כן, צריך ממשלה יותר מצומצמת, אבל בכל אופן יש פחד, הלכו עכשיו... מי תהיה פחד, אבל אתה אומר ללכת. כן, אבל אם תלוי בסקרים, אם נראה סקרים כמו עכשיו שיכול להיות שיהיה ממשלת שמאל, אז עדיף כנראה להישאר ככה ולבזבז קצת כסף. אוקיי, רשמתי, מה שלומך כך, מה אתה עושה פה? נוסע לקבר רחל כרגע. שיהיה בהצלחה. היי, צדיק! היי, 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 איך אני שמח לראות אותך. וואי, וואי, וואי. מספר אחד בארץ, אליהו, שאלה פשוטה, ותענה לי בכנות. אליהו, אתה בעד בחירות או נגד בחירות? אין פה קבוצות, אח שלי, אנחנו עם אחד. לא צריך בחירות. עניתי לך. שיבואו בחירות, אבל מי יגיד שהעם הוא הריבון? אתה אומר יבוא בחירות, יאללה, בוא נגיד יש בחירות. הפסדנו כסף. הבנתי. יש ארבעה סוגים יפים של יוצאי מדינות ערב. אחד מהם אמר אשכנזים ספרדים. לא, אני לא ספרדי, ההורים שלי מעיראק, אז אני מאסיה, נכון? אבל אחרי זה יש את אלה שאומרים ישראל השנייה. אחרי זה יש את אלה אומרים, אני למשל אומר סוג א', סוג ב'. אני סוג ב'. אז כולם אומרים לי, למה סוג ב'? למה סוג א' היה צריך לייצר את עצמו באירופה? בא, מושפל, מוכה, מלוכלך, מגעיל, ניסה להרים מדינה. איתך בזה, כל מילה בסדר, כל הכבוד אליהו. לא בגזענות, חס ושלום גזענות. לא, לראות את האמת של הלבן. בדיוק, האמת של הלבן. סוג א', סוג ב', ישראל הראשונה, ישראל השנייה. זה צריך להסתיים, הנה, אתה אומר לי בחירות. אז מה הבחירות? אני היית לי את התשובה, עכשיו אני הבנתי. מה, עד מה הבחירות? עוד פעם נעשה את הפילוג. הוא נגד בחירות, מה, עוד פעם בחירות? בגלל בחורה, מה זה? סליחה, אתה בעד בחירות או נגד בחירות? אני בעד בחירות קודם. קודם לך? איציק, למה אתה בעד בחירות? מה, אני קודם כל, למה שלא מתחשבים אף פעם במה עשה ביבי כל הזמן? שכולם נסעו בשנת 1919, נסעו קרוב ל-4 מיליון איש לחוץ לארץ. כולם נסעו לחוץ, אף פעם לא מסתכלים על זה. לא מסתכלים בכלל על כל הטובות שהוא עושה ועל כל מה שהוא עושה. לכן עכשיו הגיע הזמן שכבר יהיה בחירות, מישהו ייבחר עוד הפעם. אלא מי ייבחר? מה? אלא מי ייבחר? מה זה? אלא מי ייבחר? מה זאת אומרת מי זה ייבחר? אלא מי ייבחר? אתה... אין אף אחד לא מגיע לקרסוליים שלו. לא מגיעים אפילו לקרסוליים שלו. בכל הנושאים זה ביטחון. אם זה, איך אומרים, אם זה בכל הנושאים של כלכלה וכל של... אפשר רק להוכיח עכשיו מה קרה בקורונה. אז בחירות זה טוב, שיראו שהוא טוב ונבחר עוד פעם. נכון, הקורונה, שיראו את הקורונה. מי עכשיו בא בכלל?
הבנתי אותך, ענית על זה יפה, ואתה צדיק מכל הלב. תשמע מה נעשה, אנחנו נחזיר את השידור לאופן, אנחנו נעשה פה שקלול של כל מי ששאלנו אותם את השאלה הזאת, נגיע לתוצאה סופית, ואז נגיד לכם תשובה סופית. העם בעד בחירות או נגד בחירות? כמה שניות ויש תוצאה סופית? הגיע הזמן שכבר יהיה בחירות, ושמנדלבליט או כל אלה שמלמחת המשפט, כבר תסתלג ולעשות משהו חדש. בוא נראה, בוא נבדוק את זה, תכף נראה. קדימה, כבר באים תשובה סופית בשוקללת. חזרתם, אתם איתנו, אנחנו עם תוצאות סופיות משוקללות. כאן בירושלים שאלנו את עם ישראל, אתם בעד בחירות, לפזר את הכנסת, זהו, לחזור חזרה לקלפי, או עדיין לנסות להמשיך ולשמר את הממשלה על האחדות שלה, כי זה לא זמן לעוד בחירות רביעיות עכשיו בתקופה המטורפת הזאת, או שאין ברירה, העסק לא עובד וצריך עם כל הכאב לפזר אותו ולהתגרש, כמו שאומרים במשל. שאלנו את כולם, הרבה מאוד אנשים, ויש תוצאות סופיות עם אחוזים. ובכן, כאן בירושלים, בתחנה המרכזית, 61%, הרוב, 61% אומרים שצריך לצאת לבחירות. 61% בעד בחירות, זאת אומרת, הרוב, אומנם לא רוב גדול, אבל רוב כאן בירושלים רוצה, עם כל הכאב, עם כל הבזבוז, לצאת לבחירות, כי העסק לא עובד. והרוב כאן בעד בחירות, לא רוב גדול, אבל צריך לכבד אותו. אז זה מה שקורה בירושלים, זה היה משאל להיום, שבוע הבא, משאל חדש, 18:30 בערב, מקום חדש, תהיו איתנו תמיד, ערוץ 20, להתראות.